שלום לכם, אני איתמר. אני עובד על פריז שנקרא צ'ר. קודם כל, מה זה פריז? פריז זה עצירה. עצירה במקום. זה יכול להיות על הידיים, על המרפק או על הכתף. לא משנה. צעד ראשון, שאנחנו נשכבים על הגב. נשכבים פשוט ככה על הגב. ומהגב עולים לגשר עם הראש. אוקיי? אחרי שעלינו לגשר עם הראש, אנחנו שמים יד ימין כאן. ליד האגן, אוקיי? מקופלת, המרפק נכנס ליד האגן, הוא שמים את רגל ימין על רגל שמאל. שמי איתמר, תמשיכו לעקוב אחרינו, פיס.